פרשת השבוע, פרשת בלק. בפרשתנו מסופר שבלק קורא לבלעם לקלל. והנה הקדוש ברוך הוא הופך את רצונו של בלעם ובלק, ובפרשתנו ישנם ברכות נפלאות שנאמרו לעם ישראל, עד כדי כך שאנחנו מזכירים כל יום בתפילה חלקים מנבואת בלעם. לדוגמה, מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל. ברכות מיוחדות מופלאות שישנם דווקא בפרשת השבוע בזכות בלק ובלעם. ואנחנו מכירים את הנוסח שאומרים בא לקלל ונמצא מברך, ויסוד הדברים זה מפרשתנו. כדי להבין מי זה בלעם, וכדי להבין איך לנצח את בלעם, עלינו להתבונן מה התכונות של בלעם, ואיך אנחנו מתגברים על התכונות של בלעם ובלק. נאמר במשנה במסכת אבות, כל מי שיש בו שלושה דברים הללו, הוא מתלמידיו של אברהם אבינו. ושלושה דברים אחרים הוא מתלמידיו של בלעם הרשע. תלמידיו של אברהם אבינו עין טובה, רוח נמוכה ונפש שפלה. תלמידיו של בלעם הרשע עין רעה ורוח גבוהה ונפש רחבה. כלומר, התכונות של צד הקדושה זה עין טובה. התכונות של צד הקדושה זה ענווה, רוח נמוכה ונפש שפלה. התכונות של צד הקליפה עין רעה, וגאווה רוח גבוהה ונפש רחבה. כלומר, כדי לנצח את בלעם עלינו להתנהג במידות של אברהם אבינו, במידה של החסד, במידה של הענווה. זה מנצח את בלעם הרשע. בחסידות כתוב דבר מופלא. מה זה היה בדיוק קליפת בלעם? הרי בלעם זה בעצם נביא שהוא מסמל את עניין הקליפה למעלה. על בלעם הוא היה המנגד של משה רבינו. יש דעת דקדושה, דעת של משה רבינו. משה רבינו הוא המוסר את דברי השם, כי הוא בביטול מוחלט להשם. משה רבינו בענווה גמורה, ואנחנו מה? והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. בלעם להפך ממש, מקבל נבואה אלוקית, יודע דעת עליון, אבל מתנהג בגאווה לא רגילה, והוא מנגד לקדושה של משה רבינו. ולשון החסידות, שבלעם זה מקור כל כתרוג קשה ורע על עם ישראל. הוא עין רעה שמחפש עמוק למצוא מקום לקטרג על עם ישראל. היה לו שנאה עצמית לעם ישראל, ולכן הוא חיפש בכל עומק דעתו, בתרחה וביגיעה, למצוא איזה פסול בעם ישראל. עם ישראל באותו שעה היו בתכלית המעלה. הם היו בגילוי שכינה, אהרון הלך איתם, אהרון הקודש, העננים, משה ואהרון הולכים איתם ביחד. המצב הכי טוב, עם ישראל נמצאים בדרגה של קדושה, והוא מתאמץ לעיין בעומק גדול, למצוא בתוך הטוב של עם ישראל, בתוך הקדושה של עם ישראל, למצוא איזה רע גנוז ונעלם. כדי למצוא כתרוג לקלל אותם. כלומר, איך אנחנו נמלטים מבלעם? בדיוק להפך. לחפש בעומק טוב על יהודי שני. מה היה המצב? עם ישראל היו במצב טוב. הלכו עם משה רבינו, היו דבוקים בשכינה, אז היה מצב איכותי, רוחני, קדוש. הוא מחפש בנבואה, אולי מהמקום הזה, אולי מהמקום הזה, הוא רואה שאולי כאן יהיה אפשר. הוא עולה במות בעל, והוא מנסה להסתכל למרחוק, מה יכול להיות איזה דבר
שאולי יזכיר איזה עניין של אבון וחטא בהמשך הדורות. זאת אומרת, הוא מחפש בעומק גם בטוב הגלוי, הוא מחפש רע נעלם. מה העבודה של יהודי? להפך ממש. גם אם אתה רואה חס ושלום עניינים בלתי רצויים, תלמד מצד הקליפה לחפש בעומק את הטוב הגנוז וללמד זכות, למרות שבגלוי אתה רואה שישנם עניינים פחות רצויים. התפקיד שלך לעיין ולתרוח, למצוא טוב על יהודי שני. בכל דור ודור מתפשט קליפת בלעם ששונא את עם ישראל ומחפש בעומק גדול למצוא קטרוגים עליהם. אבל כמו שאצל בלעם, למרות שהוא הלך לראש הפאור והלך לעוד מקומות במות בעל, הוא ראה שהקדוש ברוך הוא לא מקבל את כל מה שהוא מנסה, והקדוש ברוך הוא רוצה לברך את עם ישראל, בלשון הפרשה, כי טוב בעיני השם לברך את ישראל, וישת על המדבר פניו, ובסוף כל מה שהוא רצה נהפך לטובה, והברכות המיוחדות נהיו באמצעות בלעם. איך זה קרה? בלעם יש לו כוח או אין לו כוח? הוא נביא. יש לו כוח רוחני. כתוב ולא קם נביא בישראל כמשה רבינו. אבל באומות העולם היה מישהו קצת דומה. בלעם? היה לו כוחות. אדם שהשם אומר לו אל תלך, אל תלך, אל תלך, והוא הולך כביכול. והקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה הולך? איפך מה שאמרתי לך? אוקיי, לך איתם, אבל אני אשתלט עליך. ועוד פעם מנסה, ועוד פעם מנסה, ועוד פעם מנסה. הוא בכל פעם יוצא הפוך. ממה נפשך? היה לו כוחות, כן. מה קרה כאן? איך הדברים האלו התהפכו לטובה, למרות שהוא בכל אופן היה לו איזה כוח, כן. נאמר בפרשת כי תצא. ברוך אתה אדינו אלינו, מלאכו אלום שהכו אלניו בדבורי. ולא אבא השם אלוקיך לשמוע אל בלעם, ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה. מה הפסוק אומר כאן? ולא אבא לשמוע אל בלעם. מה הכוונה ולא אבא לשמוע אל בלעם? בלעם תופס מקום? לכאורה כן. הפסוק אומר ולא אבא, הקדוש ברוך היה צריך לא לרצות. למה הפסוק אומר ולא אבא לשמוע? למה לא כתוב ולא שמע אל בלעם? ואחר כך הפסוק אומר ויהפוך השם את הכללה לברכה. איזה כללה יש שצריכים להפוך לברכה? הרי הקדוש ברוך הוא לא רצה בכלל לשמוע אל בלעם לכללה, אז איך צריכים להפוך את זה? הרי לא רוצים בכלל לשמוע את מה שהוא אומר, אז מה צריכים להפוך כאן? כלומר, בלעם שחיפש וראה בנבואה מה יהיה במשך כל הדורות, הוא מצא כל מיני מקומות שאפשר שם חס ושלום לקטרג. כי במשך הדורות יש בחירה חופשית, וישנם דורות עם ניסיונות קשים, וקורה שנכשלים, והוא בנבואה ראה כל מיני דברים. הקדוש ברוך הוא אומר, ולא אבא לשמוע. מה פרוש ולא אבא לשמוע? יש מצב שאתה אומר, בוא תגיד את דבריך, וכל מה שתאמר, אני אפרוך. כמו שנכנסים לבית משפט, זה אומר, זה אומר, זה אומר, ומתחיל להיות דיון. ובסוף אחד מהצדדים מתגבר על חברו. זה טוב. כאן היה דרגה יותר גבוהה. הקדוש ברוך הוא אמר, ולא אבא לשמוע. אני בכלל לא רוצה לשמוע מה שהוא מדבר. לא שאני אשמע ואני אפרח את דבריו, אני בכלל לא רוצה לשמוע. וזה עיקר החידוש. והחידוש עוד יותר גדול מזה, שלא רק שלא רוצים לשמוע את מה שאתה מדבר, אלא מה שחשבת לומר ולא רצינו לשמוע, אנחנו הופכים את זה לברכות. אז יש פה ג' שלבים. שלב ראשון שומעים אותך ונותנים לך לדבר, אבל מספרים דברים אחרים, מלמדים זכות,
מגבירים את צד הימין על צד השמאל, אבל שומעים את צד השמאל. שלב יותר גבוה, אני לא רוצה לשמוע מה שאתה אומר בכלל. לא רוצה לשמוע את הצד המקטרק. שלב הכי עליון, שאני יודע מה אתה רוצה לומר, אני לא מוכן לשמוע את זה, שתוציא את זה בפה, אבל אני יודע מה אתה רוצה לומר, ואת אותם דברים שרצית לומר, אני יהפוך את זה לברכה. מאיפה כל זה מגיע? ממה נפשך? אם יש איזה מקום שיכול לשרות על זה הפך הברכה, כי הוא הרי נביא, והוא רואה דברים, ולכן הוא הולך לבמות בעל, והוא הולך לפאור, הוא הולך למקומות שעם ישראל נכשל, ושם הוא רוצה להגיד איזה מילים, אז איך בכל זאת הקדוש ברוך הוא לא שם לב לדברים? התשובה היא שיש אהבה עצמית. אהבה עצמית, הכוונה לומר שזה אהבה שלא באה לידי דיון. כמו אבא שיש לו בן יחיד, שנולד לעת זקנתו. הוא אוהב אותו אהבה עצמית שאי אפשר לתאר במילים. כל מי שיאמר משהו, האבא לא מוכן לשמוע, וזה לא נכנס לו בכלל בפנים. הוא לא יכול לשמוע, לא יכול לשמוע. כאן היה התעוררות של אהבה עצמית של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. כמו שהפסוק אומר, כי האיבך השם אלוקיך. שימו לב, הפסוק כופל כמה פעמים השם אלוקיך, ולא אבה השם אלוקיך לשמוע אל בלעם, ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה. לכל יהודי יש בנשמה שם אביה ושם אלוקים. שם אלוקים זה הגוף של היהודי. שם אביה זה הנשמה של היהודי. יוד קי וו קי, חוכמה שבנשמה, בינה שבנשמה, מידות שבנשמה, שש מידות, ואות אי אחרונה, הדיבור של האדם והמעשים של האדם. יש בצד הקדושה 10 כוחות של קדושה, ולפעמים יכול להתעורר כוחות שונים, זה לעומת זה עשה אלוקים. אבל שם הוויה הוא בעיקר קוצו של יוד, שלמעלה משם הוויה, זה יש רק בעם ישראל. יש אהבה מסותרת אצל יהודי, מה שיהודי בוחר בקדוש ברוך הוא למעלה מטעם ודעת. מה שאנחנו רואים אצל יהודי שלעיתים הוא מוסר את נפשו על קדושת השם ללא שום טעם ודעת. הוא לא יכול להסביר מאיפה זה מגיע, זה מגיע ממקום עמוק בנשמה, בחירה אלוקית של הנשמה שבוחרת בקדוש ברוך הוא בעצמו. נדמה לאדם שהאדם מסביר את הדברים על פי שכל. אבל האמת שעצם הנשמה שהיא חלק אלוקה ממעל ממש, היא מחוברת עם הקדוש ברוך הוא במקום שלמעלה מטעם ודעת. זו בחירה טבעית ועצמית, כמו שבן נמשך לאביו למעלה מטעם ודעת. הוא לא מבין את הקשר. זה קשר עצמי שהנשמה בוחרת בקדוש ברוך הוא בעצמו. והקשר הזה נובע מצד זה שהשם רצה ובוחר בעם ישראל במקום שלמעלה מטעם ודעת. אם הבחירה הייתה קשורה עם הצד השכלי, ואם הבחירה הייתה קשורה עם המעשים של עם ישראל, יכל תמיד הצד שכנגד לספר על מעשים אחרים, ולהראות אומות אחרות או מעשים אחרים חס ושלום, שמראים דברים שונים. ואז היה פתאום צריכים להביא הוכחות, מה עדיפים אלו על אלו. לפני מתן תורה מלאכי השרת אמרו, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. זה לפני מתן תורה. אחרי מתן תורה שהובן ובחרת מקולם ולשון, ויש בחירה עצמית בעם ישראל, שלכן העצם הנשמה של היהודי בוחר בקדוש ברוך הוא, לא מפני שום סיבה, לא על מנת לקבל שפע, ולא מכיוון שהאלוקים זה דבר טוב, וגם לא מפני שזה מושך, אלא היא בוחרת בבחירה עצמית ממקום שיש בעצם הנשמה רצון לקדוש ברוך הוא. לאחר מכן האדם מתחיל לבאר למה הוא בחר. זה כבר ברובדים יותר נמוכים, שאדם מסביר את הדברים. אבל ברגע האמת, בנקודה העצמית של הדברים, ילד ואבא לא מסביר שהקשר בגלל שהאבא נתן לו בילדותו, נתן לו דמי כיס. והאימא נתנה לו לאכול, לכן הוא אוהב אותם.
הקשר הוא קשר עצמי של למעלה מטעם ודעת. ויש אחר כך הסברים, אבל הקשר הוא למעלה מהסברים. והחיבור בין יהודי לקדוש ברוך הוא, בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, זה עוד יותר מאשר אבא ובן. אבל זה הדוגמה הכי קרובה להבין את המציאות, מה זה האהבה עצמית של אהבתי אתכם, אמר השם. וכוח הבחירה הזאת שיש ליהודי בעצם, שהוא בוחר בקדוש ברוך הוא מצד עצם הנשמה, כאן יש אהבה עצמית של הקדוש ברוך הוא, שלמעלה מהבנה והסברה. וכאן שהקדוש ברוך הוא אומר, ולא אהבה השם אלוקיך לשמוע על בלעם, ויהפוך השם אלוקיך, כוונת הדברים מצד קוצו של יהוד, מצד הרצון העצמי שיש בנשמה, שכל יהודי ברגע האמת מוסר את נפשו ובוחר את השם לחלקו וגורלו בלי שום הסברים, למרות שבמשך ימי חייו הוא התנהג באופן אחר, ברגע האמת מצד היחידה שבנשמה זה מתגבר על הכל, ובאותו רגע הוא לא מוכן להתנתק. ברגע האמת הוא לא מוכן להתנתק. כי יש אהבה עצמית מלמעלה ליהודי שגורמת לו בחירה עצמית בקדוש ברוך הוא. וזה מה שנאמר כאן בפסוק. ולא אהבה השם אלוקיך לשמוע, הקדוש ברוך הוא בכלל לא רוצה לשמוע, לא לשמוע ולדון בדברים. הוא לא רוצה בכלל לשמוע את הדברים. כי ברגע ששומעים לדברים, יש גם נתינת מקום אליהם. ברגע שאתה שומע לצד השמאל, אז יש פה צד השמאל שאומר משהו, ואז צד הימין צריך להגביר את הימין על השמאל. זה טוב מאוד, אבל עדיין שמעת משהו מצד השמאל. זה עושה לך איזה חלישות, שהי שמעת משהו אומר, כתרג, אמר משהו, ואני התחלתי ללמד זכות והגברתי את קו הימין על קו השמאל. אבל יש מקום למעלה שלא מוכנים לשמוע על השמאל. ימינך השם נהדרי בכוח, ימינך השם תירץ אויב. אין שם השמאל. כולה ימינה, כולו ימין. אי אפשר לשמוע דבר של שמאל. אני לא יכול לשמוע. אין אפשרות לשמוע. זה ברגע שיש את האהבה העצמית הזאת מלמעלה, זה רצון פשוט של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל, ואי אפשר לראות דברים אחרים. יש סיפור בזמן הבעל שם טוב שמובא במאמרי חסידות, שהשטן הגיע לקטרג ובית דין שלמעלה רדף אחריו, שלא יוכל לדבר אפילו. לא שהוא דיבר ודחו אותו. זרקו אותו מבית דין שלמעלה, כמו שכתוב בפסוק, איגר השם בך השטן. זאת אומרת שלכתחילה הקדוש ברוך הוא גוער בו ולא מוכן לשמוע. זה מגיע מתי שיש התעוררות האהבה העצמית שלמעלה. והדרך לעורר את האהבה העצמית זה תשובה ומעשים טובים. אבל בעיקר זה מה שאתה לא מוכן לשמוע רע על יהודי. כי במידה שאדם מודד, מודדים לו. כמו שבלעם רצה לחפש את הרע הגנוז שלא היה גלוי, והוא לא הצליח. ברגע שיהודי מחפש את הטוב הגנוז שיש ביהודי, והוא מוסר את נפשו ללמד זכות על יהודי, ומוסר את נפשו למצוא טוב ביהודי שני, והוא לא מוכן לשמוע עליו דברים לא טובים, אז על ידי זה הוא מעורר גם שלמעלה, הקדוש ברוך הוא לא מוכן לשמוע לבית דין שלמעלה גם. כי בית דין שלמעלה מקבלים תלונות. זה אומר ככה, זה אומר ככה. מגיע מידע, נתונים, מכל מיני מלאכים שהתפקיד שלהם להביא מידע, ויש מלאכים שנקראים רצועה להלקאה. הם מלאכים שהתפקיד שלהם לתת את הדין, והם אלו שמלכים ומאנישים, לא על אף אחד. אבל ברגע שיהודי מצד עצמו מחפש את הטוב הגנוז ביהודי, והוא מתעורר באהבה עצמית שבנשמה, שזה מצד הקוצו של יוד של היהודי, עצם הנשמה ששם אי אפשר להסתיר, ולא אהבה השם אלוקיך לשמוע. למה? כי התעורר אהבה עצמית של קוצו של יוד. ובמקום הזה מאיר שם הוויה ושם אלוקים בהתגלות, ואין אפשרות לדבר לא טוב על יהודי שני. והחידוש היותר גדול, שלא רק שאי אפשר לשמוע דברים לא טובים, אלא משם הופכים את הכללה לברכה. גם מה שחשבת לומר ולא אמרת, אבל אנחנו יודעים מה חשבת, שמתעורר אהבה עצמית גם הכללה נהפכת לברכה. כמו שלמדנו במים, שמשה רבינו שהיו המים המרים במראה,
אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו שיזרוק עץ לתוך המים, ומה קרה? ונמתקו המים. ויבואו מרת, אבל לא יכול לשתות מים ממרה, כי מרים הם. ויורהו השם עץ וישלך על המים וימתקו המים. מבואר בחסידות, יש כמה דעות איך היה המתקת המים. המדרש אומר שהיה עץ שקראו לו ארדפוני, שהוא עץ שהוא בעצם מר, והוא הפך את המים המרים למים טובים. המשל שכתוב על זה בחסידות, שהמקטרג בדיון נהפך לסנגור. המקטרג בא לומר קטגוריה, והוא כבר הכין, רשום אצלו מה הוא הולך לומר. והנה פתאום ברגע המשפט, מתעורר פתאום כזה משהו פנימי מבפנים, שהקטגור לא רק שהוא משתתק, יש שהקטגור משתתק. הוא אומר, נעלמתי דומיה, אין לי מה לומר, אמרו משהו שנסתמו טענותיי. זה עדיין לא הגילוי האמיתי. הגילוי האמיתי שהקטגור בעצמו נהפך לסנגור. אותו אחד שהכין קטגוריה, פתאום בקטגוריה שהוא אומר, הוא הופך את זה לעניין של טוב. זאת אומרת, לא רק שנעשה חלישות בקטגור, אלא הוא עצמו מצד אור פני המלך, מצד התגלות האהבה של באור פני מלך חיים, מתגלה האלם העצמי שהמים המרים נהפכים למתוקים. וכל זה שמתעורר אהבה עצמית, והכל על פי זה שיהודי מעורר את האהבה העצמית שלו ליהודי שני, יש לו את כל הסיבות שבעולם למה להגיד עליו מילה לא טובה. ויש על מה לומר מילה לא טובה. הוא אומר, לא אהבה השם, אני לא ככה לשמוע. השם לא רוצה לשמוע, ואני לא רוצה לשמוע. אני אשמע, אז אני גורם שגם למה לא רוצים לשמוע דברים כאלו. ולא אהבה השם, אני לא ככה לשמוע. ואז סם החמוות נהפך לסם החיים. זה הדרגה של יום הכיפורים. בדרגה של יום הכיפורים, מה קורה? הרי יש סיפורים שהיו במשך כל השנה כולה. מה קורה ביום הקדוש? ביום הקדוש, הקדוש ברוך הוא אומר, אני זורק את השטן מבין של מעלה. כידוע מה שהגמרא אומרת, השטן בגימטריה 364, והימי השנה 365 ימים, יום אחד זורקים אותו. לא נותנים לו לדבר בכלל. כי ביום הזה כל היהודים נמצאים לבן. כולם חושבים לבן אחד על השני. הרי אי אפשר לחשוב אחרת. הרי כולם בבית הכנסת וכולם מתפללים וכולם צמים וכולם מתעוררים בהתעוררות תשובה. אז במקום הזה שבין עם ישראל אין אפשרות לעניין בלתי רצוי, כי כולם נמצאים בדרגה של לובן, בגדי לבן של כהן גדול ביום הכיפורים, כולם לובשים לבנים ומרגישים לבנים וחיים עם הלובן האמיתי שבכל אחד, אז לא נותנים מקום לשטן להיות. הוא לא שייך, הוא לא נמצא. לטל בלשון חזל, לט לרשות להסתנונה, אין לו רשות לקטרג. זורקים אותו עוד לפני יום כיפור שהוא לא יכול לדבר בכלל. זה המצב הרגיל של יום הכיפורים. ככה צריך להיראות יום הכיפורים, וככה זה יום הכיפורים. כי נקודת התשובה של היהודים, תשובה אמיתית לא רק מוחקת את ההבנות. תשובה אמיתית, זדונות נעשים כזכויות. זאת אומרת, הדבר השלישי, השלילי נהפך לחיובי. זה עניין של תשובה אמיתית. שהמוות נהפך לחיים והמר נהפך למתוק, התהפך חשוכה לנרוע ומירו למתקה. זה מה שקוראים בפרשת השבוע, את הברכות שנאמרו על ידי מי שרצה לקלל, ולא רק שלא רצו לשמוע, אלא זה נהפך לברכה. לכן יום הכיפורים עושים כתורת. בכתורת יש י' סממנים. מה זה הסוד של י' סממנים? בפרשת כי תבוא, כתוב ברכות וכללות. כמה כללות כתוב? י' ארורים. ארור מי שלא יעשה את זה, ארור מי שלא יעשה את זה, ארור. י' ארורים שאמרו על הר גריזים ועל הר עיבל. ואחר, לפני זה יש את הברכות. הי' ארורים זה הכוח של הקליפה. וברגע שמקטירים ביום הכיפורים כתורת 11 סממנים, מה שאנחנו אומרים כל יום לפני שחרית ומלחה, אנחנו הופכים את הי' ארורים שהארור נהפך לברכה. ושהארור נהפך לברכה, זה ברכה אחרת לגמרי, זה סוג ברכה. זה פורים, זה יום הכיפורים, שהכללות עצמם נהפכים לעניין של ברכה. לא רק שממתיקים את הגבורות בחסדים, שמעוררים כאילו חסדים שמתגברים על הגבורות. יש שמאל ויש ימין, ומתגברים על השמאל באמצעות הימין.
אלא שלכתחילה הופכים את השמאל לעניין של הימין מצד תשובה שמגיעה למקום העמוק ביותר. אז יום הכיפורים זה מגיע לידי תשובה. ומה אומרים בתפילה של יום הכיפורים? יום שימת אהבת רעים. לא היו ימים טובים לישראל כיום הכיפורים. מה? שכולם היו לובשות לבן, וכולם היו רואים טוב אחד בשני, וכולם ידעו שהיום כולם מתחפר להם, כי כולם רוצים להיות אך ורק דבוקים בהשם, וביום הזה זה נמצא בגלוי, אז ממילא מתעורר הרצון העצמי והבחירה העצמית והאהבה עצמית. אז לא רק שיש כאן סליחת אבונות, זה עוד יותר מזה, שהעניינים הבלתי רצויים מתהפכים לטובה. זה כוחה של תשובה. הדברים הללו בעצם כתובים בשיר השירים. בשיר השירים מדובר הרבה על העניין איך שהקדוש ברוך הוא מעורר את עם ישראל לתשובה. אני ישנה וליבי ער, ואיך שעם ישראל שומע את הדפיקות. והפסוק מתאר שם בשיר השירים שהדוד דופק, ובפנים התשובה, הדוד זה הקדוש ברוך הוא דופק ומנסה לעורר, ומבפנים באה התשובה, פשטתי את קוטנתי, איך החל בשנה, אני כבר רחצתי את רגליי, איך החל תנפם, כלומר דופקים, רוצים להיכנס, והוא נמצא, והוא כבר נמצא בדרגה של שינה. מה זה בנמשל? שדודי זה הולך על הקדוש ברוך הוא. אני ישנה, אבל לי ביר. אבל לפעמים יש מצב שהקדוש ברוך הוא דופק, מנסה להיכנס בלב של כל אחד, ופתאום האדם נמצא בדרגה של חלישות כזו, והוא אין לו כוח להתעורר, ולא מצליח, לא מצליח להתעורר, ולא מרגיש את ההתעוררות מלמעלה. כלומר, הקדוש ברוך הוא מראה לו פנים של אחותי, רעייתי, מנסה להידבר איתו בכל מיני אופנים, אבל הלב שלו ער, אבל הוא לא מצליח להתעורר, לצאת מהמיטה, לפתוח את הדלת. יש לו הרהורי תשובה בתוך הלב, אבל הוא לא מצליח ליישם אותם בפועל. זה בעצם כל הסיפור בשיר השירים. האהבה של הדוד של הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, ולא תמיד פותחים את הדלת. כל דודי דופק, פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, כל המילים, ולא תמיד זה הולך. אז כל הגלות, הדוד מעורר את עם ישראל. אחר כך בסוף שיר השירים כתוב כך, שמתי שהדוד דופק על הדלת ומנסה להיכנס בפנים, והגלות כל כך קשה, והחושך של הלילה כל כך קשה, והשינה הרעיבה, מכיוון שזה גלות ארוכה, וכביכול לא פותחים את הדלת, אז כתוב, דודי שלח ידו מן החור. בדרך כלל פותחים את הדלת. אתה דופק, דופק יותר חזק. אם לא פותחים את הדלת, אז יש שאתה מכניס את היד מאחורה, ואתה יש חור, ואתה פותח את, את הדלת מבפנים. בזמן הגאולה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני דופק, אני מעורר את עם ישראל לתשובה. אבל יכול להיות שיהיה כזה מצב שלא כולם יפתחו את הדלת, והדלת לא תיפתח עד הסוף. אז הקדוש ברוך הוא אומר שראשי נמלא טל. טל לא מייצר. גשם תלוי בעבודת האדם. ועד יעלה מן הארץ וישקע. יש התעוררות מלמטה, אז יש אחר כך גם התעוררות מלמעלה. הדרך הרגילה צריך להיות התערות הדלתתה, ואחר כך התערות הדלילה. כנסת ישראל אמרה לקדוש ברוך הוא, וירד לנו כגשם, תבוא עלינו כגשם. אז הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא אמר לכנסת ישראל, ביתי, לא שאלת כהוגן, אל תגידי שאני אהיה כמו גשם. אהיה כטל לישראל, טל לא מייצר. גשם, פעם יש פעם אין. אם אני אתנהג כמו גשם, אני כל הזמן אראה, יש התערות הדלתתה, יש עבודת המטה, לפי זה אני אתן. אם ככה יהיה עבודה, זה סיפור לא פשוט. כל דבר יהיה תלוי בהתערות הדלתתה. אם כן ואם לא, לא ביתי לא ביקשת כהוגן. נכון שיש השפעה אלוקית שנחשבת כמטר, יערוף כמטר לקחי, אבל צריכים לבקש מהשם תיזל כטל אמרתי. תתנהג איתנו כמו טל שלא מעצר. יצחק אבינו שבירך את יעקב אמר, והיתן לך אלוקים מטל השמיים. הוא אמר לו שההשפעות יהיו באופן של טל, לא כמו גשם. גשם, פעם כן, פעם לא, בית דין של המעלה בודק את הפרוטוקול. כן, לא, יש מילו את כל החובות, לא מילו את כל החובות, ואז פעם כן ופעם לא.
ביתי יהיה כטל לישראל, יפרח כשושנה. אני רוצה להתנהג איתך כמו טל שלא מייצר. זה קורה בסוף זמן הגלות, הדוד אומר, שראשי נמלא טל. התמלאתי מתערותא דלעילא כמו טל שלא מייצר, שמטפטף בעדינות. טל כולם שמחים. גשם, הולכי דרכים לא שמחים. אנשים שגדל להם יבול ולא הספיקו לקצור את היבול, גם לא שמחים שיורד גשם. טל כולם שמחים, כי זה יורד לאט לאט, וזה טל, נקוקי סעיפים, זה נכנס לאט, זה מחיה את המתים, טל תחייה, זה התערותא דלעילא באופן עדין, נעים, שלא עוצר אף פעם, ומעורר את כולם לתחייה, בגשמיות וברוחניות. אז הפסוק אומר בסוף שיר השירים, שהדוד אומר דפקתי, דפקתי, ולא תמיד פתחו, אבל ראשי נמלא טל. אני כבר לא יכול, אני כבר מלא בטל. אני מלא בהתערותא דלעילא, מלא באהבה עצמית, שאני כבר לא יכול. ואז גם אם אתם לא עברתם את התהליך, אחותי, רעייתי, יונתי, אני נותן לכם בהתערותא דלעילא. גם אם אתם אומרים שפשעתי את קטנתי, ואין לכם לבושי המצוות, מה זה לבושים? לבושים זה מצוות, כל מצווה זה לבושים. ומלמעלה יש כאילו מימינים ומסמילים, אומרים מה, חסר פה, חסר שמה, ובית דין שלמעלה מקבל את השמועות, ומידת הדין אומרת, רחצתי את רגליי, תראה, אי אפשר לרדת עוד פעם, הקדוש ברוך הוא כבר עלה למעלה, קודשא בריך הוא סליק לילה, איך הוא ירד למטה? על זה בסוף שיר השירים הקדוש ברוך הוא עונה תשובה אחת, דודי שלח ידו מן אחור. הקדוש ברוך הוא אומר, אני כבר התעוררתי באהבה רבה, באהבה עצמית, אני לא מקשיב למיימינים ולא מקשיבים למסמילים, אני לא מחכה שפתחי לי, דודי שלח ידו מן אחור. הקדוש ברוך הוא עושה חור, חזל אומרים, הקדוש ברוך הוא חותר חתירה מתחת כיסא הכבוד, דרך עוקפת. הוא אומר, היה זמן נתתי מיימינים, מסמילים, זהו, זה כבר נגמר. התמלאתי בכזה אהבה, אני כבר לא יכול להתאפק, שראשי נמלא טל. אני מלא בטל, מלא בהתערותא דלעילא, ואני לבד פותח את הדלת מבפנים. שולח את היד מבפנים ופותח את הדלת בהתערותא דלעילא. עד שיהיה כזה אופן ומהי אמו עליו, שפתאום הכנסת ישראל מתעוררת בכזו אהבה, כי היא רואה כזה אהבה עצמית, כזה הכל מתהפך לטובה בכזה אופן, אז פתאום הם ונערו אליו, נהיה פתאום נהירה באופן שזה לא מובן אפילו, מכיוון שמתעורר מידה כנגד מידה בהתערותא דלתת האהבה. זאת אומרת, בעצם מצד הנשמה, תמיד זה ככה, אני ישנה וליבי ער, אבל לפעמים הליבי ער ולא מצליח לחבר את הלב עם המודעות, ואז שמתעורר האהבה עצמית, הקדוש ברוך הוא שולח, שהאדם לא מוצא לעצמו מקום, פתאום הקדוש ברוך הוא נכנס בכזו אהבה עצמית. כל זה יש התערותא דלתתא אחת, מה שיהודים מתנהגים באופן של אהבה עצמית, מה שיהודי לומד הפוך מבלעם, להיות בענווה, להיות בביטול, כמו שמשה רבינו היה בענווה וביטול, וברגע שאדם נמצא בענווה וביטול הוא רואה רק טוב על יהודי שני, ואז שהוא לא רוצה לשמוע על אחרים דברים אחרים, אז הקדוש ברוך הוא גם לא רוצה לשמוע. מספרים על הרב הקדוש רבי שרון מרוז'ין, הוא פעם הגיע לעיירה, היה שתי אכסניות, אכסניה אחת של יהודי שומר תורה ומצוות, שלא שמר תורה ומצוות, אבל הוא באכסניה היה אוכל כשר, היה אכסניה שנייה של יהודי שומר תורה ומצוות דתי לגמרי, אבל גאוותן. רבי שרון מרוז'ין דרהילי כרוז'ינר, הוא בחר להיות בבית של אותו אחד שלא שומר תורה ומצוות. האוכל היה כשר. שאלו אותו, איך זה? למה לא תלך לבעל האכסניה שבטח דתי ושומר מצוות? אז הוא אמר ככה, על בעל האכסניה שלא שומר תורה ומצוות, עליו כתוב הפסוק, השוכן איתם בתוך תומותם. הקדוש ברוך הוא שוכן גם במקום הזה, בתוך תומותם. הקדוש ברוך הוא נמצא איתו. אבל על בעל גאווה, כמו בלעם, עליו כתוב, אין אני והוא יכולים לדור. הקדוש ברוך הוא לא יכול להימצא. אמר הילי קירוז'ינר, אם הקדוש ברוך הוא לא יכול להיות שם, גם אני לא יכול להיות שם. כל מה שאדם מוצא דבר טוב, לא טוב על השני, מגיע מחוסר ביטול וחוסר, חסר בביטול, חסר בענווה.
שמתנהגים במידה של אברהם אבינו, של משה רבינו, אז זוכים בעזרת השם לעורר את האהבה העצמית. אנחנו עכשיו נמצאים על הגבול. עכשיו זה מתעורר אהבה עצמית, שראשי נמלא טל, ואז נראה שויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה, כי יהפכו השם אלוקיך בטוב הנראה והנגלה.